ידיים, עוזבים ידיים, עוזבים ידיים. ליאור, עוזבים ידיים. תסתכלו אחד עכשיו על אתם אומרים השני. לחבר, מסתכלים. הושיטי ידך, הושיטי ידך. יופי, נרקוד יחד, יחד נרקוד. הוא לא משתלט. לאחור, מה יפה ובמחול. עוד פעם, רגל, יופי, רגל לאחור, מה יפה ובמחול. עכשיו עוד פעם, כי עכשיו אתם כבר זוכרים. ליאור ויוסף לא סתם מסתובבים. 3, 4 והושיטי ידך. יחד, יחד נרקוד. ועכשיו עוצרים. רגל לפנים, יופי. רגל לאחור, מה יפה הוא המחול. עוד פעם. רגל לפנים, רגל לאחור, מה יפה